שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק המבוא בקורס השקעה בקרקעות חכמות, לתת לכסף שלך לעבוד באמת. אז זה בעצם פרק המבוא. פה אני אעשה קצת הכנה לקראת הפרקים הבאים הכבדים יותר, אבל זה יהיה עדיין קורס מאוד אינפורמטיבי וקצת עמוס. אני מקווה שיעבור לכם בסבבה, ובואו נתחיל. אני טיפה אספר על עצמי. אז אני דודי דיין, בהשכלתי אני מהנדס חשמל. יש לי תואר שני מחקרי בהנדסת חשמל, ובנוסף אני גם משקיע בנדל"ן ובשוק ההון. את ההשקעה הראשונה שלי בקרקע חכמה עשיתי בשנת 2018. היה לי בערך 150,000 שקלים פנויים שרציתי להשקיע אותם. את שוק ההון אני כבר הכרתי. יש לי גם תיק מסחר מגיל 17 ואני יודע לבחור מניות ולהשקיע בהן. העניין היה שרציתי גם להיכנס לעולם הנדל"ן ולפזר את ההשקעות שלי בתחום החשוב הזה, נדל"ן. הדבר הראשון שעלה לי בראש הוא כמו לכולם, דירה להשקעה. לצערי או לשמחתי, ה-150,000 שקלים שלי לא הספיקו לקניית דירה להשקעה, וידעתי שאני רחוק מהשקעה כזו, אפילו רחוק מאוד. אז מה שעשיתי זה קוששתי עוד קצת כסף, עד כמה שיכולתי, והגעתי כבר לסכום נכבד של 250,000 שקלים. ידעתי שאני יכול לקחת משכנתה ולקנות דירה להשקעה עם הכסף הזה, אבל זה הרגיש לי כמו יותר מדי מקומות ליפול בהן, וזאת כיוון שעליי גם למצוא את הנכס הנכון, גם לקחת משכנתה הוגנת, לעשות אולי שיפוץ, לעבוד עם שיפוצניקים, למצוא סוחרים, לדאוג להם כל הזמן, ועוד ועוד המון פעולות. ולכן באקט של ייאוש המשכתי לנבור ולחפש אפיקים נוספים בעולם הנדל"ן, בהם אני יכול להשקיע את הכסף שלי. חשבתי לעצמי מדוע הדירות כל כך יקרות, שהרי עלות הבנייה היא פחות או יותר קבועה. בנייה בקריית שמונה די זהה בעלותה לבנייה דירה בתל אביב, נכון? אז ביררתי את הנושא, והתשובה הייתה תמונה בקרקע, שכן ערכה הולך ועולה עם השנים, ולמעשה ערך הקרקע הוא זה שמעקר לנו את הדירות. וחשבתי לעצמי שאולי אני אהיה בעל הקרקע, אני אקנה אותה בזול, ואחר כך כבר נראה אם אני אצליח לבנות עליה, או לעשות איתה איזה משהו אחר. וככה, מפה לשם, הגעתי להשקעה בקרקעות. חקרתי את התחום, לאורכו ולרוחבו, קראתי המון מאמרים, קראתי דוחות בלי סוף, נכנסתי לאתרי התכנון, ולבסוף קפצתי למים ועשיתי את ההשקעה הראשונה שלי בקרקע. זה היה בשנת 2018, מאז ועד היום הספקתי לעשות כשתי עסקאות קרקע בכל שנה. צברתי ניסיון וניסחתי לעצמי כללי השקעה שהלכו והתחדדו מהשקעה להשקעה. גיליתי תחום קסום, תחום רווחי ביותר, שאפשר לי גם לתת לכסף שלי לעבוד באמת, וכל הטוב הזה גם קורה בלי שאצטרך לעבוד בזה. שכן, אני עובד במשרה מלאה בהייטק ואיש עסוק מאוד בחייו הפרטיים. מה קורה בסוף הקורס הזה? אז הקורס שלי ילמד אתכם להשקיע בקרקעות חכמות. מה זה אומר קרקע חכמה? ואיפה ניתן למצוא את העסקאות הטובות ביותר? על הכל אני אדבר בפרק הזה וכמובן בפרקים הנוספים שהם יהיו עמוקים יותר. עד סוף הקורס אתם תדעו לזהות ולהתחמק מעסקאות גרועות ומשווקים מפוקפקים. אתם תבינו לעומק מה זו קרקע חכמה, מהן 10 העקרונות שלה. אתם תבינו איך עובדת עסקה קלאסית של קרקע חכמה, ולא, אתם לא קונים אותה מאדם פרטי. ובסופו של דבר, המטרה של הקורס הזה היא לתת לכם את היכולת הפרקטית לבוא ולהשקיע במוצר רווחי מאוד, מבלי לעבוד בזה ביום יום ולהישאר בעיסוקים שלכם. בואו נדבר טיפה על הסילבוס של הקורס. אז זה פרק המבוא. בפרק הזה אני אדבר, כמו שאמרתי, מה זה קרקע חכמה. אני אדבר על היתרונות והחסרונות שלה, אני אסכם למי מתאים להשקיע במוצר כזה, וכמובן אפרק את קיר הפחדים שמונע מאיתנו לבוא ולבצע את ההשקעה. מה שנעשה, אנחנו נפרק פחד אחרי פחד ונראה איך אנחנו יכולים להתמודד איתו. בפרקים הבאים כבר נצלול אל 10 העקרונות לזיהוי השקעה מוצלחת בקרקע חכמה, כל פרק ידבר על עקרון חשוב אחר. אני כמובן אדבר על איך נראים השלבים בהתפתחות הסטטוס התכנוני על הקרקע, הליך ההשבחה. זה נושא מאוד מורכב ולכן אני אתמצת את עיקר הדברים שבו. כמו כן נדבר גם על יציאה מהעסקה, למי מוכרים, איך מוכרים ומה האפשרויות העומדות בפנינו בעת המימוש. בפרק האחרון אני אציג דוגמה פרקטית לאיך לבחון כניסה לעסקת קרקע. אז בואו נצא לדרך. הדבר הראשון שאנחנו צריכים להבין בעולם הקרקעות הוא שקרקע חכמה היא קרקע חקלאית. ומה היא קרקע חקלאית? קרקע חקלאית היא קרקע שאי אפשר לבנות עליה. במילים אחרות, לקרקע שאנחנו מעוניינים להשקיע בה, אין היתרי בנייה, ואפשר להגיד שהיא אפילו רחוקה מזה. אז תשאלו מה הרעיון. אז ככה, הרעיון אומר דבר נורא פשוט. ערך הקרקע יהיה הגבוה ביותר ככל שהיא תהיה קרובה לקבלת היתרי הבנייה, מה שנקרא גם הפשרת הקרקע. זה הגיוני.
כלומר, ערכה של הקרקע יעלה ככל והיא תתקדם לעבר היתר הבנייה המיוחל. ברגע שיש לנו היתר בנייה, הקרקע מופשרת, והיא בעצם כבר מימשה את הפוטנציאל המשמעותי. זה לא אומר שהיא לא יכולה להמשיך ולעלות, פשוט הפוטנציאל, עליית הרווח הכי גדולה, כבר מזמן מאחורינו. ובעצם דבר נוסף שחשוב להבין הוא שקרקע חקלאית יכולה להיות במנעד רחב מאוד של סטטוסים תכנוניים. מה זה אומר? זה אומר שיכולה להיות קרקע חקלאית עם סטטוס תכנוני מתקדם, וערכה הכספי יהיה גבוה, לעומת קרקע חקלאית שאין לגביה שום תוכנית או שום תכנון, ולכן ערכה הכספי נמוך ביותר. כל קרקע חקלאית אחרת יכולה לעמוד איפשהו במנעד, בטווח הרחב מאוד הזה, ובשלבי התקדמות מרובים מאוד משלב שאין לגביה תוכניות, ועד למצב שהיא לקראת היתרי בנייה. הנושא הזה של התקדמות המצב התכנוני של קרקע הוא נושא מורכב למדי. ישנם לא מעט שלבים שעל הקרקע לעבור. הרעיון הוא לתפוס קרקע עם ודאות מסוימת על עתידה בפרק זמן סביר, ועל זה אני ארחיב בפרקים הבאים. אם כן, אני אחשיב קרקע חקלאית בתור קרקע שיש ודאות לגבי ההשפחה העתידית שלה, ולא סתם ודאות, אלא ודאות בטווח הנראה לעין. זאת אומרת, קרקע חכמה זה קרקע שבוודאות תעבור השבחה בעתיד הנראה לעין. קודם כל, מהי השבחה? השבחה היא עליית ערך הקרקע. כאמור, קידום של הקרקע בהיבט התכנוני שלה תורם לעליית ערכה. כלומר, הדרישה לוודאות של ההשבחה היא כזו שאני יודע לומר שיש ודאות מלאה או כמעט מלאה לכך שהיא תושבח בעתיד. ולגבי העתיד, הנראה לעין, השאיפה היא לטווח של 5 עד 7 שנים. כלומר, אני מכוון לקרקעות שטווח המימוש שלהן הוא תוך 5 עד 7 שנים מזמן הרכישה. כלומר, בתוך טווח השנים הללו יתרחשו מספר שינויים תכנוניים על הקרקע. בקרקעות הדבר הכי קשה לניבוי, וזה דבר חשוב, הוא הזמן. וכמובן שאני אדבר על זה בפרקים הבאים. אבל חשוב להבין שאי אפשר וגם לא צריך להתאפס על 5 עד 7 שנים. יכול להיות שדברים יתקדמו דווקא מהר יותר או לאט יותר, אבל המטרה היא למצוא השקעות בפרק הזמן הזה. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על כל התהליך, המשמעות היא שנקנה קרקעות במצב תכנוני א', נמתין מספר סביר של שנים, 5 עד 7 שנים, ובזמן הזה יחולו התפתחויות על הסטטוס של הקרקע, ואז נמכור אותן לאחר שהן עברו השבחה ועברו למצב תכנוני ב' מתקדם יותר, וערך הקרקע גם יקר יותר. בואו נדבר רגע על הדבר הבא, כי זה מיד מוביל אותי להגדרה שלי לקרקע חכמה. דבר ראשון, כמו שאמרתי, לקרקע חקלאית חכמה קיימת ודאות על ההשבחה העתידית שלה. דבר שני, כאשר נבוא לנתח את השווי העתידי של הקרקע, נמצא שיש מקום לעשות רווחים משמעותיים בעבור השקעתה. 100% ואפילו הרבה יותר. דבר שלישי ואחרון, סך המאמצים שלנו לאורך תהליך ההמתנה, אני מזכיר, בשאיפה ל5 עד 7 שנים, הוא מינימלי מאוד. מה אומר הסעיף האחרון? ברור שהקרקע לא תקדם את עצמה לבד. גופים ויזמים שעושים את זה במקומנו. אנחנו נדבר על זה בהמשך. איפה הן הקרקעות ההן? אז איפה הן הקרקעות ההן? בקורס הזה אני מציג ומסביר 10 קריטריונים שבאמצעותם ניתן לנפות החוצה את רוב רובן של הקרקעות שמפרסמים לנו ברשת. וכמובן, איך לזהות את הקרקעות החכמות והטובות שבהן שווה להתמקד ועליהן תצטרכו לשים את הדגש לקראת ההשקעה. כך שבסופו של דבר יהיה ניתן די בקלות לזהות עסקה חכמה ועסקת זבל. אוקיי, עכשיו אני רוצה שנדבר על היתרונות שיש לנו בהשקעה בקרקע חכמה. היתרון הראשון הוא שאנחנו שוחים עם הקרישים. מי הם הקרישים? אלו יזמים שרוכשים גם הם את הקרקע ביחד איתנו, והם מקצוענים בתחום הקרקעות ויודעים איך להצמיח ממנה כסף. ברגע שאנחנו משקיעים במה שהם משקיעים, אנחנו שוחים במרכאות איתם אל עבר השקעה מוצלחת. על הסעיף הזה אני אדבר בהרחבה בהמשך. יתרון נוסף הוא חסם הכניסה הנמוך הדרוש לנו כדי להיכנס להשקעה. מדובר על מחירים ממוצעים של 250-300 אלף שקלים, כולל הכל. היתרון הבא של קרקע חכמה הוא בעצם העובדה שקניית קרקע חכמה למגורים יכולה להביא אותנו עד לבניית הדירה הבאה שלנו ובכך לחסוך לנו 10% ברכישה של דירה חדשה. אם אתם זוכרים, דיברתי קודם לכן על ערך הקרקע בדירת מגורים. למעשה כ-40% ממחיר הדירה נובע ממרכיב הקרקע. כמובן שבפריפריה מרכיב הקרקע יהיה נמוך יותר מ-40%, אך מן הצד השני, במרכז הארץ לדוגמה, תל אביב והרצליה, מרכיב הקרקע יכול להגיע גם ל-60% ואפילו יותר. היתרון הבא והברור למדי הוא שאין התעסקות עם ההשקעה הזו. פשוט אין. דיברתי על זה בשקופיות הקודמות ולכן לא אחזור על זה שוב. יתרון נוסף נמצא בעובדה שכשאנחנו משקיעים בקרקעות חכמות,
שימו לב, קרקעות חכמות. הסיכוי שלנו לאבד את ההשקעה הוא כמעט ואפסי. למעשה, אם אנחנו בוחרים קרקעות חכמות איכותיות להשקעה, הסיכון המרכזי, ואפשר לומר היחידי, הוא סיכון הזמן שבו נממש את ההשקעה, ולא האם נממש את ההשקעה. ולכן, הפחד מהפסד של הכסף הוא די נדיר בהשקעות מהסוג הזה. ויתרון אחרון הוא בעצם באופציות המימוש שיש לנו לקרקע. כלומר, תחנות היציאה שלנו הן מגוונות. יש מספר תחנות יציאה, ועל כולן כמובן אני אדבר בהרחבה בפרקים הבאים. בואו נדבר גם על החסרונות, וזכרו שבכל השקעה שתבחרו לעשות, ישנם יתרונות אל מול חסרונות, אז קדימה. את החיסרון הראשון כבר הזכרתי למעשה, והוא מרכיב הזמן בתוך ההשקעה. כלומר, אנחנו לא נדע מתי בדיוק הקרקע תושבח ומתי התוכניות שקיימות עליה יאושרו. למעשה, אף אחד לא ידע להגיד לנו את זה בוודאות. בשלב הרכישה וההשקעה בקרקע יש לנו תוכניות שמקודמות על הקרקע, והדבר הטוב ביותר שאנחנו או מישהו אחר לצורך העניין שמאי מקרקעין יכול לעשות זה הערכת זמנים גסה מאוד. תזכרו שמדובר פה בתהליכי תכנון גדולים מאוד על שטחים די גדולים, ולכן הם עוברים ועדות תכנון ושלבים ארוכים. בנוסף, ישנו שלב ההתנגדויות שלפעמים יכול להימשך מעבר לזמן המצופה, וגם עליו נדבר, ולכן אין מישהו אחד שידע לתת לנו תשובה מדויקת על הזמן. החיסרון השני, קרקע חקלאית היא לא סחירה. קרקע חקלאית היא לא סחירה. כמו כן, היא גם לא נזילה, כמו השקעות בבורסה, אבל היא גם פחות תנודתית. המשמעות של השקעה בנכס לא סחיר היא שלא נוכל למכור את הנכס מיד. כדי לממש אותו, נצטרך למצוא קונה. במקרים מסוימים אפשר להתקל בקשיים במימוש הנכס. מצד שני, משקיעים בנכסים לא סחירים כדי לייצר גיוון ויציבות בתיק. נכסים לא סחירים הם בדרך כלל פחות תנודתיים משוק ההון, ויכולים לאזן את התיק בתקופות של ירידות שערים ולהיות מסוכנים פחות. החיסרון השלישי הוא שלא נדע לומר בדיוק גבוה מה יהיה אחוז התשואות שלנו בהשקעה. שלא כמו בדירות להשקעה או בשוק ההון שהתנודתיות ברווח לאורך השנים היא נמוכה מאוד, כלומר אנחנו יודעים להגיד בצורה גסה שלאורך שנים ממוצע התשואה בשוק ההון במדד S&P לצורך העניין הוא 7%, ובדירות הוא באזור 3-4% תשואה בשנה, אז בקרקעות הערכות הן גסות מאוד וקשה לדייק מה תהיה עליית הערך של הקרקע. עם זאת, מדובר בעשרות אחוזים של עליית ערך, וברוב המקרים גם במעל 100% עליית ערך. בהשקעות המוצלחות עוד יותר, ניתן גם להגיע לתשואות של 150%, 200% ואפילו מעבר לכך. ולכן אני מציין את זה בתור חיסרון, אך בעצם יש פה גם איזשהו יתרון. בואו נסכם. ולכן, למי מתאים להשקיע בקרקע חכמה? בסך הכל ניתן להבין שאם אנחנו משקיעים בקרקע חכמה, אנחנו חשופים ליתרונות רבים ולחסרונות מסוימים שבמידה מסוימת יכולות להיות מינוריות עבור חלק מאיתנו. בואו נראה בכנות למי יכולה להתאים השקעה בקרקע חקלאית חכמה. קרקע חכמה תתאים למי שיש כסף פנוי לשנים הקרובות. הכוונה היא למי שיש סכום כסף שהוא לא לחוץ עליו ל5-7 שנים הקרובות. למשל, מי שיודע שהוא מתכנן לקנות דירה בשנה הבאה או בעוד 3 שנים, או מי שצריך את הכסף ללימודים בעוד 2 יכול להיות שהשקעה בקרקע חכמה לא תתאים לו, כיוון שהתוכניות וההשבחה עוד לא יגיעו לכדי מיצוי, ולכן הוא לא ימצא את כל הפוטנציאל הפיננסי הטמון בקרקע. לעומת זאת, מי שיש ברשותו סכום כסף פנוי, ומיד נדבר על הסכומים, והוא יודע שהוא מעוניין להשקיע אותו לשנים הבאות וללא לחץ על הכסף, השקעה בקרקע חכמה היא אופציה מעולה עבורה. באסכולה הזו ניתן למנות פנסיונרים שיש בבעלותם דירה למגורים ואולי גם נכסים נוספים והצטבר להם סכום כסף גדול, יכולים בקלות ובלי לחץ להשקיע בקרקע חקלאית חכמה. דוגמה נוספת היא הורים אשר רוצים לבנות עתיד כלכלי עבור הילדים שלהם, יכולים לרכוש עבורם קרקע חכמה, וכאשר הילדים יגדלו הם יוכלו לממש את הרווח ולעזור לילדים שלהם בצורה משמעותית עם עליית רווח יפה מאוד. עוד אסכולה שההשקעה בקרקע חכמה יכולה להתאים לה היא כמובן חבר'ה צעירים שרוצים להגדיל את ההון האישי שלהם בצורה מהירה ולהדביק את הפער הכלכלי שהם נולדו לתוכו ולהגיע בסופו של דבר לקניית דירה למגורים או השקעה עם הון עצמי גבוה ומשכנתה לא חונקת. ישנם אסכולות נוספות שזה יכול להתאים להן, אבל אני מניח שהבנתם את הרעיון. בנוסף, השקעה בקרקע חכמה היא השקעה ללא משכנתה, ולכן מי שרוצה להימנע מנטילת משכנתה, ייעוץ משכנתה, להיות תלוי במסלולים וריביות, השקעה בקרקע יכולה לתת את המענה. כמו כן, שכחתי להוסיף את השקופית, אז כן. כמו כן, השקעה בקרקע תתאים לאנשים שיש להם סבלנות, כלומר, קיימת אי ודאות על זמן המימוש, ושוב, מי שלחוץ על הזמן המדויק, אולי זה לא בשבילו. השקעה בקרקע חכמה תתאים במיוחד למי שלא רוצה לטפל בהשקעה שלו, למי שלא מעוניין להתעסק בקניית דירה והשכרתה, שיפוצים, חיפוש סוחרים ויוצא בזה. השקעה בקרקע חכמה היא השקעה עם עליית ערך משמעותית שיכולה להגיע למאות אחוזים. מי שמבין את הפוטנציאל הכלכלי העצום שיש בקרקעות, מקומו כאן. וכמובן, כיוון שאתם הבעלים של הקרקע, וכיוון שזה החלק היקר ביותר מבין מרכיבי הנכס, משרד או בית,
יש כאן הזדמנות לקנות בית במחיר נמוך, כולל של כ-30% מתחת למחיר השוק. אני רוצה לעבור בזריזות על השוואת השקעות בתחום הנדל"ן ושוק ההון, ולעשות את זה באמצעות הטבלה הבאה. נניח ואני משקיע שברשותו 250,000 שקלים, כן, 250,000 שקלים, הון עצמי. מה האפשרויות שיש לי? אז אני לקחתי פה 4 השקעות אפשריות בישראל בלבד. דירה להשקעה עם משכנתה, פליפ על דירה עם משכנתה, קרקע חכמה ומדד ה-S&P. ובדקתי כל אחת מההשקעות אל מול הפרמטרים הבאים. מהי השקעת הזמן והאנרגיה שלי? מהם מרכיבי הרווח? האם יש עלויות נוספות? ואם כן, אז מהן? ובסוף, שורת הרווח באחוזים. נתחיל עם דירה להשקעה. נניח והדירה עולה 1,000,000 שקלים. 1,000,000 ש"ח. אז ברשותי יש הון עצמי ל-25% משווי הנכס להשקעה. אין בעיה לקבל משכנתה על 75% הנוספים. מבחינת השקעת זמן ואנרגיה, אני צריך אולי לעשות שיפוץ, אני צריך למצוא שוכרים, לדאוג להם. יש לי גם משכנתה שאני צריך לדעת לבחור, ואולי גם יועץ משכנתה. אני גם צריך לדעת למצוא את הנכס הנכון להשקעה כדי שלא יתקע בלי שוכרים ובשכונה טובה וכו'. וזאת המון עבודה והמון התעסקות, ולכן המשבצת צבועה בצבע אדום, כי זה פשוט חיסרון. מבחינת מרכיבי הרווח, אני נהנה מעליית ערך הנכס, וכן צמוד למדד, ובנוסף אני מקבל תשואה מסחירות שכמובן יש לנקות ממנה את עלות המשכנתה והריביות. אנחנו בתקופה שבה הריבית גבוהה, מה שנקרא סביבת ריבית גבוהה, ולכן מלבד העובדה שהריבית על המשכנתה גוזלת לי מהסחירות, יכול להיות גם מצב שבו ההחזר על המשכנתה גובר על הסחירות, ובסופו של דבר מרכיב התשואה הוא הרבה פחות מ-12-16% בשנה עקב המשכנתה, וספק אם הוא דו ספרתי בכלל, במיוחד בתקופה הזו. לגבי פליפ על דירה, עברתי להשקעה הבאה, פליפ על דירה. פליפ על דירה זה אומר לקנות דירה שמצבה גרוע, לשפץ אותה, לפעמים גם לרהט אותה, ואז למכור אותה ברווח מתוקף העובדה שערכה עלה לאחר השיפוץ. מבין ההשקעות שמצוינות בטבלה זו, מבין ההשקעות שציינתי פה בטבלה, זו האופציה שגוזלת מאיתנו הכי הרבה זמן ואנרגיה. בחירת שיפוצניק, מה לשפץ, ניהול השיפוץ, עלויות השיפוץ לוקחים זמן רב ולא מתאימים למי שעסוק מדי או עובד מדי. מבחינת מרכיב הרווח, נהנים מהשבחה של הנכס. הערכתי בצורה מאוד גסה עליית ערך של 20%, אבל זה יכול להיות גם הרבה פחות. אין עלויות נוספות מלבד השיפוץ שעלה 50,000, ובסך הכל בהערכה גסה, עשינו במסלול הזה 60% עליית ערך ביחס להון העצמי שלנו שהיה 250,000 שקלים. וכמובן זאת השקעה הרווחית ביותר, אך הקשה ביותר, שמצריכה מאיתנו ממש לעבוד בתחום. ההשקעה הבאה היא קרקע חכמה. כאן אין לנו צורך במשכנתה ולכן גם לא בייעוץ משכנתה. מבחינת זמן ואנרגיה צריך לדעת לבחור את הקרקע החכמה ולא ליפול בפח. וזה מה שהקורס הזה ילמד אתכם לעשות. ופה גם נגמרת העבודה שלכם. תוכלו להמשיך להתעסק בענייניכם ולא להתעסק ולדאוג להשקעה. מבחינת מרכיבי הרווח מדובר על עליית ערך בלבד. אין תשואה ואין השכרה. פחות או יותר בצורה גסה, ונע לא לתפוס אותי במילה, קרקע חכמה היא בעלת עליית ערך שנתית של כ-25% ואין עלויות נוספות. ההשקעה האחרונה היא השקעה במדד ה-S&P. היתרון הברור שלו שניתן להשקיע בו בכל סכום שנרצה. ומבחינת השקעת זמן ואנרגיה, אין השקעת זמן ואנרגיה. מרכיב הרווח לאורך השנים הוא התשואה באזור 7% שנתי. אין לנו עלויות נוספות, ומעבר לזה, זו השקעה אולי הנוחה ביותר עם הרווח הקטן ביותר. אז בואו נסכם. ניתן לזהות מיד את היתרון הגדול של קרקע חכמה להשקעה. במעט מאוד התעסקות, אנחנו יכולים לייצר עליית ערך משמעותית בעבור ההון שלנו ולהמשיך לחיות את חיינו. בשלב הזה אני מניח שאם הייתי מציע לכם להשקיע כעת בקרקע, הייתם מתנגדים. למרות כל היתרונות הברורים שהצגתי לכם קודם לכן, אתם תגידו לי, תשמע דודי, ההשקעה נשמעת מעניינת, אבל א', ב', ג'. אתם יודעים מה? אני יכול להבין את זה, זה בסדר גמור. הקורס עוד לא התחיל ועוד לא נתתי לכם את הכלים להבין איך עושים את זה נכון. ואתם תציגו לי טענות מאוד הגיוניות כמו ידפקו אותי, אני אפסיד את הכסף, זה שוק מלא נוכלים, אולי הילדים שלי ייהנו מההשקעה הזאת. אלה היו גם החששות שלי, ובדיוק בגלל זה אני רוצה שנעבור על כמה מהפחדים שהעסיקו אותי ולהראות לכם איך אני התגברתי עליהם ועשיתי את ההשקעה בכל זאת. הקורס שלי ייתן לכם הרבה מאוד ידע, וידע זה כוח. ככל שאני אסביר לכם יותר וככל שהדברים יהיו יותר ברורים, ההשקעה תראה פחות מפחידה, ולמעשה הקורס שלי ייתן לכם את האומץ לצאת לדרך ולעשות את ההשקעה הזו. לכן עד שלא תעברו אותו, הפחד לא יעבור לכם. ובכל זאת, בואו ננסה לפרק את הפחדים, ואני מקווה שכבר בשלב הזה הביטחון שלכם יעלה. אז כן, בואו נעשה את זה, בואו נציץ ביחד מעבר להרי החושך, מה שנקרא, ניקח פחד אחרי פחד, נפרק אותו לגורמים, כדי להבין מה המשמעות השקעה בקרקע חכמה. נתחיל מידפקו אותי. כשאני שומע שידפקו אותי, אני שומע שיגנבו אותי. ולכן חשוב להבין שקודם כל הכסף שלכם לא עובר לידיים פרטיות. את כל העסקה מלווה עורך דין, והוא זה שמחזיק את הכסף במה שנקרא נאמנות. דבר שני, אנחנו תכף נדבר על מודל
ההשקעה שמאפיין קרקע חכמה, ותראו שהיזם בעצם משאיר לעצמו נתח משמעותי כשמדובר על קרקע חכמה. כמו כן, אנחנו והיזם בעצם חותמים על אותו הסכם שיתוף כבעלים משותפים על הקרקע. זה נקרא אגב קרקע במושה. מכאן אפשר להסיק שהיזם לא ייקח סיכון על הקרקע לעצמו, ואם הוא מאמין בקרקע הזו, איזו סיבה יש לכם לא להאמין בה? בנוסף, בהשקעות בקרקע חכמה, יש כמו שאמרתי הסכם שיתוף שעליו כולם חותמים. אתם רשאים לנסות לפנות אליהם, אל החברים האלה שנמצאים בהסכם. ומדובר באנשים פרטיים כמוכם, שכנראה זו לא הקרקע החכמה הראשונה שהם רוכשים להשקעה. פשוט לפנות אליהם, לשאול אותם מה דעתם על היזם, מה דעתם על העסקה, הם ישמחו לשתף אתכם ברעיונות ובדעות שלהם. הפחד הבא הוא, אני אפסיד כל הכסף. טוב, קודם כל מה זה אומר, אני לא יודע, אבל מספר עברות שאני מקווה שיתנו מענה לפחד הזה. דבר ראשון, אם יש חשש שערך הקרקע יישחק עד למצב שהכסף לא שווה שום דבר, זה כנראה חשש של אנשים שלא מכירים את השוק הישראלי, כיוון שכל ישראלי יודע שכמות הקרקעות בישראל מוגבלת, אנחנו לא מדינה עם שטח עצום, ולכן זה משאב שהופך להיות יקר יותר ויותר. מעבר לזה, אם אכן מדובר על קרקע חכמה, קרקע איכותית כזו שערכה לא יורד, ואת זה אנחנו רואים בשטח משנה לשנה. כמו כן, ככל שהתוכניות על הקרקע הולכות ומתממשות, הדיונים בוועדות מתקדמים ומקבלים אישורים, עט מחיר הקרקע הולך ועולה. מעבר לזה, להבדיל מנכס בנוי, קרקע אי אפשר להשחית או לגנוב, וזה מעולה. אחד הפחדים שאני יותר אוהב הוא אולי הנכדים שלי יראו מזה משהו. חשוב להבין שבקרקעות חכמות אין סיכוי שדבר כזה יקרה, ולכן החוכמה היא לדעת לבחור את הקרקע החכמה עם הסטטוס המתקדם. חוץ מזה שתוכלו למכור את הקרקע תמיד. אמנם כמו שאמרנו זה לא נכס סחיר, אבל תוכלו לצאת מהעסקה בכל רגע על ידי מציאת קונה. ודבר אחרון, לצערנו ולשמחתנו סביר להניח שהערך של הקרקע יעלה גם בלי השבחת הסטטוס התכנוני. וזה נכון רק מתוקף העובדה שכמו שאמרתי לכם קודם, כמות הקרקעות שניתן לבנות עליהן, וכן כמות הקרקעות בכלל הולכת ונעלמת. לגבי הפחד אני אפול על נוכלים, אז קודם כל אני רוצה לומר לכם שזה הפחד הגיוני ואמיתי, אלא מה? הוא נכון לפני כל קנייה או רכישה. מגאדג'ט שאתם קונים בקניון, ועד לדירה שאתם קונים למגורים למשפחה שלכם. ולכן הטיפים פה גם כן לא יהיו שונים, וחשוב לדעת מול מי אתם עושים עסקים. חשוב לעבוד עם יזמים גדולים ומוכחים שהוכיחו את עצמם. אפשר גם לקרוא עליהם באינטרנט וכולי. יש לפגוש אותם, להתרשם מהם במשרד או בשטח ולהבין מי עומד מאחורי החברה שמוכרת לכם את הקרקע. ודבר אחרון, ניתן לפנות ללקוחות של היזמים המשווקים ולשאול אותם מה דעתם על החברה ואיך הייתה חוויית הרכישה שלהם. פשוט מאוד. אם כן, עד כאן פרק המבוא לקורס השקעה בקרקעות חכמות, לתת לכסף שלך לעבוד באמת. בפרקים הבאים נדבר על 10 העקרונות להשקעה בקרקע חכמה, נדבר על שלבי התכנון בקרקע ועוד. תודה רבה ולהתראות.